שיעור בשבילכם. מה זה שומן רווי, אנחנו רואים מולקולה ישרה, והנה שומן בלתי רווי, כן? זה חומצה... יש לו עקום כזה, כמו שאמרת. יש לו איזה ברך כזאת, נכון? מעין רגל כזאת. נכון? יש כזה מעין רגל, לעומת זאת שומן רווי הוא ישר, וחמאה, חמאה עשויה משומן רווי, ואילו שמנים של צמחים עשויים משומן בלתי רווי. ועכשיו נדבר קצת על המרגרינה. המרגרינה עשויה משמן של צמחים. אז לפי דעתכם, אם ככה, האם המרגרינה עשויה משמן של צמחים? האם היא אמורה להיות יותר בריאה או יותר מזיקה מחמאה? בריאה. אמורה להיות יותר בריאה, אתה צודק, אבל בתהליך ההכנה של המרגרינה, אנחנו יוצרים שם חומצות שומן שנקראות חומצות טרנס, ומה שמסתבר שבהתחלה חשבו באמת שהמרגרינה היא יותר בריאה מחמאה, אבל זה יצא לא נכון, מכיוון ששומן הטרנס הזה, שאנחנו רואים כאן, מסתבר שהוא יוצר יותר סתימות עורקים משומן רווי. אז בין מרגרינה וחמאה, עדיף לא לאכול מרגרינה, אלא חמאה, ומכיוון שבמרגרינה יש לנו חומצות שומן, חומצת שומן בלתי רוויה, שנקראת חומצת טרנס, והיא יותר מזיקה מחומצות שומן רוויות. אני רוצה שנרשום את זה. רק נעתיק את התמונה. אוקיי. בואו נרשום. הקרב בין מרגרינה. מרגרינה לחמאה. חמאה עושים משומן רווי, ולכן הוא יותר מוצק. 2. מרגרינה עושים משומן בלתי רווי, ולכן היא יותר נוזלית. בשיעור קודם אמרנו ששומן רווי פחות בריא משומן בלתי רווי, בסוגריים, שמן צמחים. לכאורה, ואני עושה את זה עם כף תחתי, לכאורה נראה שמרגרינה אמורה להיות יותר בריאה מחמאה. הדבר לא נכון מכיוון שבתהליך היצירה של מרגרינה נוצרות חומצות שומן בלתי רוויות הנקראות חומצות טרנס. במחקרים גילו שחומצות טרנס כאלו הן הרבה יותר מזיקות מחומצות שומן רוויות וגורמות לסתימת עורקים.
אוקיי, אני מחכה שתעתיקו, תגידו לי מתי סיימתם. אם לא עונים, זה סימן שזה בסדר. אוקיי. עכשיו בואו נסתכל קצת על קולסטרול. הקולסטרול הוא גם סוג של חומצת שומן, כן? אבל יש לו מעין חומצות שומן, יש לו פחמנים שיושבים בטבעת וגם שרשרת ישרה. אתם לא צריכים לזכור איך נראה קולסטרול, זה סוג של חומצת שומן, כן? 30% מהקולסטרול שלנו אנחנו מקבלים מהאוכל, ו-70% אנחנו מייצרים בגוף שלנו, אוקיי? צמחים לא מייצרים קולסטרול. עכשיו, אנחנו צריכים קולסטרול מכיוון שהוא חלק מהמבנה של התאים שלנו, והוא גורם לתאים שלנו להיות גמישים, והוא גם חלק חשוב בבנייה של הורמונים. בגוף שלנו אנחנו מבחינים בין שני סוגים של קולסטרול. אחד זה קולסטרול רע, זה שעושה לנו סתימת עורקים, הוא נקרא LDL, והשני הוא קולסטרול טוב, שנקרא HDL, והוא מאפשר פתיחה של העורקים שלנו. כשעושים בדיקת דם, הרופא מסתכל על היחס בין ה-HDL ל-LDL. אם יש לך יותר HDL זה טוב, אם יש לך יותר LDL זה רע. אוקיי? בואו רק נרשום את זה. קולסטרול. סוג של שומן שאנחנו מקבלים במזון, 30%, ומייצרים בכבד, 70%. צמחים לא מייצרים קולסטרול. הקולסטרול היא מולקולה שאחראית על גמישות קרומי התא, ואנו זקוקים לה. אנו מבחינים בין שני סוגי קולסטרול. אנו מבחינים בין שני סוגי קולסטרול. LDL. קולסטרול רע שגורם לסתימת עורקים ולהתקפי לב ולשבץ מוחי. HDL, קולסטרול טוב שמאפשר ניקוי של העורקים ממשקעים של קולסטרול רע. עושה את זה במרכאות, כי זה בסך כל מולקולה, נקרא לה רע. גם כאן עושים מרכאות. אוקיי, אני מחכה שתעתיקו את זה. ממה מקבלים קולסטרול רע? קולסטרול רע? השמנת יתר. משקל עודף גורם ליצירת קולסטרול רע. אבל מאיזה חומרי מזון? כל מה שיגרום לך להשמנה יכול לגרום לכך שיהיה לך קולסטרול רע. אכילה עודפת של שומנים בבשר, אכילה עודפת של סוכרים. הסוכרים, הגוף שלנו יכול להפוך אותם לשומן.
כל מה שיגרום לך בסופו של דבר להשמנת יתר, יוביל גם ליצירה של כולסטרול רע, לא בגיל שלך, בגיל מאוחר יותר, בסביבות גיל 40, 50. בשנים האלה. בגיל שלך אתה יכול לאכול הכל בצורה מאוזנת. עכשיו נדבר קצת על תרשת, כן? תרשת, תרשת נגרמת כתוצאה מעודף של כולסטרול. אנחנו רואים שמה שקורה בעורקים שלנו, כאן אנחנו רואים עורק תקין, ואנחנו רואים שזרימת הדם מתאפשרת בו בצורה חופשית, אבל עודף של כולסטרול מתחיל לשקוע על דפנות כלי הדם, אתם רואים כאן את המשקע שנוצר, וככל שהמשקע הזה גדול יותר, אז מה קורה לקוטר של העורק? קטן. של העורק קטן, נכון? עכשיו באים תסיעות דם, תסיעות דם אלה תאים מאוד מאוד קטנים אצלנו, שאמורים לבודד כל מיני מקומות כאלה. ואז תסיעות הדם, הן שוקעות, אם אני אצייר כאן תסיעות דם, נגיד בצל כתום, אז תסיעות הדם שוקעות על המקום הזה, ומנסות לבודד אותו מהסביבה, ומה שקורה כשהקוטר של העורק קטן, אז גם זרימת הדם קטנה. ברגע שזה קורה לדוגמה בשריר הלב, הלב מקבל פחות דם, חלק מהשריר הלב יכול למות, וזה נקרא התקף לב. ברגע שזה קורה במוח, אז חלק מהמוח, מהתאים במוח לא מקבלים מספיק חמצן, והם יכולים למות, וזה מה שנקרא שבץ מוחי. אוקיי? כאן אנחנו רואים תמונה של חתך בעורק שנחסם לחלוטין, במשקעים תרשתיים. לקחו את העורק, חתכו אותו באמצע, ואתה רואה שהוא כולו מלא במשקע, זה נקרא תרשת עורקים. אז אם אתה תאכל חומצות שומן בלתי רוויות, שמנים, זה יגרום לירידה ברמת הכולסטרול בדם. אם אתה תאכל שומנים, אז תהיה עלייה ברמת הכולסטרול בדם. שאלות? לא? אוקיי. בואו נרשום את זה. אני רק אעתיק את התמונה. תרשת. עורקים. סליחה, נפל לי כאן משהו. תרשת עורקים. אחד. משקעים של LDL על דפנות העורקים שלנו יכולים ליצור, איך אומרים, נעשה צר יותר, יכולים ליצור היצרות של קוטר העורק. העורק. תסיעות דם ישקעו על משקע הכולסטרול ויווצר קריש דם. זה קצת דומה ל כשאתם נפצעים והפצע נעשה, אדם מתקשה שם באזור הפצע, זה קצת דומה לקריש דם כזה. תסיעות דם ישקעו על משקע הכולסטרול ויווצר קריש דם. אספקת הדם תיפגע.
אספקת הדם תיפגע, ואיתה תרד אספקת החמצן לאיבר. אם קריש הדם נוצר בשריר הלב, חלק משריר הלב יכול למות. התקף לב. ואפילו יכול להיווצר מצב פתאומי של דום לב. חנן, מה זה דום לב? כי הלב מפסיק לעבוד במכה אחת. צינקי אחי, דום לב זה כאילו בשפת מדע התקף לב. כן. כן, אוקיי. לרוב, מצב של התקף לב הוא לא פתאומי, ויש לו סימנים מקדימים. ירידה בכושר הגופני, התנשפות בכל מאמץ, אפילו בהליכה, הזעת יתר. שנייה, נסגור, זה כל פעם מצפצף לי כאן הדבר הזה. הזעת יתר. כאבים ולחץ בחזה ובכתפיים. לעתים קריש הדם נוצר בעורקים או בברידים במוח. חלק מהמוח מפסיק לקבל חמצן, ותאי המוח באזור נפגעים. זהו מצב של שבץ מוחי. התסמינים של השבץ הם מגוונים ותלויים באזור במוח שנפגע. דוגמאות לתסמינים כאלה: חולשה בידיים וברגליים, עיוות בפנים, בלבול, איבוד תפקודי דיבור ושמיעה, עיוות בתנועת העיניים, עודף כולסטרול לאורך השנים יכול גם לגרום לאיבוד האלסטיות של העורקים. בעיות
במקרה שאורק איבד את האלסטיות שלו, הוא יכול להתבקע וייווצר שטף דם פנימי. גם במקרים כאלה, אם העורק היה במוח, יהיו תסמינים של שבץ מוחי. בסדר? עתקתם? חנה, אתה יכולה לעשות למעלה?